הדסים ענבים, זה הנושא שלנו היום. באופן טבעי, כל הדס שצומח, יש בו גם ענבים. פירות קטנטנים כאלו, שמתחילים לצמוח בצבע, זה הפירות האלו הם תוצאה של הפרחים. הדס פורח, ומהפרחים, אחרי שהפרחים נגמר הפריחה, הופך להיות פרי. הפרי של הדס נקרא ענבים. זה הענבים הקטנים האלו. בהתחלה הם בצבע ירוק בהיר, וככל שעובר הזמן והענבים נשארים על ההדס, הם הופכים להיות בצבע שחור. יש גם כל מיני גוונים נוספים שהם צבעי ביניים, שהמשנה ברורה דן בשאלה האם צבעי הביניים הם כשרים או פסולים. בכל מקרה, המשנה אומרת שהדס, היו ענביו מרובים מעליו, פסול, אבל הפסול הזה הוא פסול מאוד מאוד מיוחד, כמה שאפשר פשוט לבטל את הפסול הזה, להוריד את הענבים מהדס, וברגע שאתה מוריד את הענבים מהדס, ההדס כשר. למה הדס עם ענבים פסול? למה הוא פסול? זו שאלה מאוד טובה. מצד אחד, אי אפשר להגיד שהענבים הם פוסלים את ההדס בגלל שזה משהו כאילו מין חיצוני, כי אם הענבים ירוקות, אז זה כשר. אלא ברור שהפסול פה זה פסול של הדר. כלומר, הדס עם ענבים שחורות זה לא מהודר. הדס הזה הוא לא מהודר. וכיוון שזה לא מהודר, זה פסול. אבל הנפקמינה שיש לנו בדבר הזה, האם ההדס הזה יהיה כשר בשאר הימים? לא ביום הראשון, אלא בשאר הימים. כיוון שיש שאלה, מצד אחד, פסולי הדר הם פסולים כל שבעה ימים. מצד שני, הבית יוסף בסעיף י' א', אם ראיתם, מוביל בשם בעל ההשלמה, שאם ענביו מרובות מעליו, זה פסול ביום הראשון, וכשר בשאר הימים. סתם ככה, לא מובן. למה שאדם בשאר הימים ייקח הדס עם ענבים מרובים? שיתלוש אותם. אבל יש פה שאלה תיאורטית. האם אדם כן ברך על הדס עם ענבים מרובים בשאר הימים? האם יצא את זה חובה או לא יצא את זה חובה? אז בית יוסף הביא בשם בעל ההשלמה, סעיף י' א' שם, בסוף הבית יוסף, שזה כשר. אבל אם ראיתם את הביאור הלכה, הביאור הלכה ממש בסוף הסימן, הוא מביא שתי דעות בנושא הזה שהוא חולק עליו. וכתב על זה בבדק הבית, לראה, כן? ולא נראה לי, אלא פסול בכל הימים. והביאור הלכה אומר שבעל ההשלמה הוא לא יחידי. גם הרב המגיד מוכיח מהרמב״ם שפסול של ההדסים, של הענבים שחורות, כשר בשאר הימים. ובקיצור, יש פה זה דיון, האם זה פסול בשאר הימים או כשר בשאר הימים, ושורש הדיון הוא בגלל שזה פסול של הדר, ופסולי הדר פסולים כל שבעה, והשאלה היא האם זה פסול מיוחד שאולי כן כשר בשאר הימים. אבל נחזור ליום הראשון. אז הפסול הזה, כמו שאמרנו, אפשר לתקן אותו. אפשר לתקן אותו, אבל אסור לתקן אותו ביום טוב. זאת אומרת, אדם, הביאו לו הדסים ככה, אולי לא זמן, ערב יום טוב היה עסוק, ביום טוב הוא רוצה לקחת את ההדסים ולהתחיל לתקן אותם, לתקן אותם בשביל שיוכל לקחת אותם ביום טוב. אין מתקנים ביום טוב. למה אסור לתקן את ההדס ביום טוב? משום תיקון מנה. זה תיקון כלי, אתה עושה פה פעולה חשובה של הכשר ההדס, ולכן זה אסור לתקן ביום טוב את ההדס. עוד פעם, המציאות בדרך כלל, שזה לא נגיע למצב כזה. אנשים מכינים להם את ארבעת המינים בערב יום טוב, מורידים אם יש ענבים, ויש ענבים. זאת אומרת, כמעט בכל ההדסים יש ענבים. מורידים אותם, כמו שאמרנו אתמול, שקוטמים את ההדסים, את הענפונים הקטנים שיוצאים מההדס, קוטמים אותם, אז גם את ההדסים, גם את הענבים מורידים. אז הדס שהורדתי את הענבים שלו, אין שום בעיה, הדס הזה כשר לכתחילה שמלכתחילה, וכמעט כל הענפים מורידים להם את הענבים. אבל מה הדין אם אני ממעט ביום טוב, ואם יעטם ביום טוב, כתוב כשר. ופה יש, שימו לב, בשולחן ערוך אומר ככה, ואם יעטם ביום טוב, ככה, ואין למעטים אותם ביום טוב, לפי שהוא כמתקן, עבר ונקטן, או שנקטן אחד אחד לאכילה, הרי זה כשר. כלומר, אם הוא עבר ונקטן ועבר על איסור, או שנקטן אחד אחד לאכילה, הרי זה כשר. וכאן מהירים, מה זאת אומרת? אדם רוצה לאכול את זה, לא יודע אם אפשר לאכול את זה, אבל אולי
מלקט אחד אחד לאכילה, דנים פה איך אתה אומר שזה כשר. הרי אם אתה מוריד אחד אחד לצורך אכילה, ואתה מתקן, אתה יודע הרי, נגיד שאתה התכוונת לאכול, אבל אתה יודע שזה מתקן את ההדס, אז זה פסיק רישה של תיקון מנה, וזה צריך להיות אסור. הגמרא דנה בזה, ואז הגמרא אומרת שיש לה, לא צריכה דאית לה או שנה אחריתה. כלומר, אם יש לי הדסים אחרים, ולצאת ידי חובה יש לי, ועכשיו יש לי את ההדסים עם הענבים, ואני לוקח אותם, מלקט אותם בשביל האכילה, אז אני לא מתקן פה, כי התיקון לא כל כך אכפת לי, כי יש לי הדס אחר. ממילא, זה מותר. כי עוד פעם, מתי אסור לי? אם אני מתכוון לתקן, או שאני יודע שזה מתקן, כי אני צריך את ההדס הזה, אז אני עושה איזושהי פעולה כאילו הערמה, אני לוקח את זה בשביל לאכול, אבל אני יודע שבצורה כזאת ההדס נהיה כשר. זה אסור. אבל אם יש לי הדסים אחרים כשרים, ואני מלקט את הענבים בשביל האכילה, זה כשר. ולכן, תשימו לב, במשנה ברורה, הוא אומר שצריך לגרוס פה, ואם היא עבר והיא לקטן, או שלקטן אחר לאכילה, הרי זה קשה. לא שאותו אדם ליקט את זה לאכילה, אלא שאדם אחר הלך והוריד את הענבים בשביל האכילה, וכיוון שהוא הוריד את זה לאכילה, הוא ממילא תיקן בשבילי את ההדס, זה מותר. או במקרה שאני לוקח את זה לאכילה ויש לי הדסים אחרים, זה גם כן קשה. אז בפועל, זו ההלכה, הלכה שאם אדם לא ידע את הדין, או שהוא ידע את הדין ועבר והוריד את הענבים ביום טוב, או שהוא היה לו הדסים אחרים ובגלל זה הוא לקט את ההדסים, את הענבים בשביל אכילה, או אדם אחר לקח את זה, ניקט את הענבים ובצורה כזאת תיקן לי את ההדסים, זה מותר. ופה אם ראית את הבית יוסף, עוד פעם נתייחס לבית יוסף שדיברנו עליו גם אתמול לגבי נושא של עלתה בו תמרה. לגבי הדס שנקטם ראשו ועלתה בו תמרה, דיברנו על כך שעוד פעם יש לנו פציעות שנדחה ונהיה ראוי. הדס, לפחות מי שאומר שנקטם ראשו פסול, ראינו בזה מחלוקת, אתם זוכרים? אז כי ראינו הרי שהמשנה אומר נקטם ראשו פסול, ורבי טרפון אומר שאפילו אפשר לקחת שלושה הדסים כתומים זה כשר. לא נדבר על זה עכשיו, דיברנו על זה שבפועל נקטם ראשו בהדס כשר, אבל אם עלתה בו תמרה זה כשר לכולי אלמה. ואז שאלנו, הרי זה היה דחוי ונראה, ואמרתי לכם שעלתה בו תמרה אחרי שקוצצים את ההדס קשה מאוד למציאות הזאת לקרות, אבל לגבי הענבים קל מאוד. יכול להיות מצב כזה שאני כתבתי את ההדס שהענבים שלו ירוקות והוא לאט לאט מתייבש, ותוך כדי הייבוש הענבים שלו הופכים להיות שחורות, וזה מציאותי, זה כן מציאותי. ופה השאלה היא, הדיון בבית יוסף, קצת כמה פנו אליי, עוד פעם לא כל כך רלוונטי להלכה למעשה תורי שהשולחן ערוך כמעט לא כתב את זה, אבל סתם לדון, ראוי ונדחה. אז אם זה היה מערב יום טוב ענבים שחורות, זאת אומרת זה היה דחוי מעיקרו, דחוי מעיקרו, אז לכאורה, לפחות המשנה אומרת, ענבים שחורות מעיקרו ערב יום טוב פסול, ומותר למעט. אם מותר למעט, דחוי מעיקרו, לא אבי דחוי. ואז זה קשר. הנה, זה המשנה המפורשת. היה הדס עם ענבים, היה פסול. ואם היא הטעם, קשר, מותר למעט. אז דחוי, דחוי מעיקרה, לפני, מעיקר הכוונה לפני יום טוב, אז לא אבי דחוי, זה קשר. אבל יש פה שאלה, מה הדין אם בערב יום טוב, כלומר בכניסת יום טוב היו ענבים שחורות, ירוקות, וזה היה ראוי, הייתי יכול לקחת. אני בא לברך על זה בבוקר, הופ, ענבים שחורים. ואחר כך, אז היה ראוי, בכניסת יום טוב זה היה ראוי, ואחר כך זה נדחה, כלומר הפך להיות לא ראוי, ואחר כך, עכשיו אם אני ממעט את זה, נגיד אני ממעט את זה לאכילה, זה הופך להיות עוד פעם ראוי. אז ביום טוב, השאלה היא האם, כיוון שזה נדחה ביום טוב, האם אני יכול לעשות אותו ראוי עוד פעם ביום טוב? זה דיון, הדיון של הבית יוסף שהוא דן בזה. למעשה, כמו שראינו בפועל, בהלכה, אנחנו לא מתייחסים לזה כי זה גם כן לא כל כך מצוי, והשולחן ערוך אצלנו איננו מתייחס לזה בכלל. אז זהו, זה לגבי ענבים. ואנחנו מחר בעצם נראה את הסעיף החשוב ביותר בסימן הזה, וזה מה זה נקרא בכלל הדס משולש. הדס משולש,
כמו שאתם יודעים, מי שראה הדסים, אין מציאות כזאת היום, כמעט אין מציאות כזאת שיוצאים לנו שלושה עלים ממקום אחד. העלים יוצאים מכמה המקום, הכן, זאת אומרת, המפגש בין העלה לענף, הוא תמיד מפגש של עלה אחד. אלא מה? שהדס המשולש שיש לנו מסביב לענף, באותו גובה יוצאים שלושה עלים מפינות שונות, אבל אני יכול לראות שאם אני אעשה היקף של ההדס מסביב, אני רואה שלושה עלים. לעומת זאת, הדס שהוא לא משולש, יש לי שני עלים, עלה אחד מעליו. אז זה לא יוצא ביחד. אבל השאלה היא, מה זה נקרא יוצא ביחד? מה זה נקרא אבות? הדס, ענף עץ אבות, הגמרא שואלת שאלה, כמה שאלות, בהתחלת הגמרא, הגמרא שואלת, בכלל, איך אנחנו יודעים שזה הדס? ואחד התנאים זה שהעלים חופים את עצו, כלומר מכסים את העץ, וזה האבות שאנחנו מדברים עליו. והגמרא דנה, אולי זה זית, אולי זה ארדוף, כל מיני ניסיונות לנצוא מהו אותו ענף עץ אבות שהתורה מתקבלת עליו, והגמרא מגיעה למסקנה שזה הדס. כנראה שהגמרא ידעה שזה הדס, רק היא מביאה מקורות למה אנחנו פוסלים את שאר הדברים. בכל מקרה, התנאי של משולש הוא תנאי הכרחי כדי שההדס יהיה כשר. אתמול ראינו האם צריך שכל האורך של ההדס יהיה משולש או רק רוב, וראינו שבדיעבד זה כשר גם רוב, וראינו שאם היה משולש ונפלו כמה עלים זה גם כן כשר, אבל השילוש הוא ודאי שהוא דבר הכרחי, והשאלה היא מה נקרא הדס משולש. נראה מה זה מחלוקת ראשונים, תראו בית יוסף, נסכם את זה מחר ונראה בדיוק, אולי נביא גם כמה דוגמאות של הדסים כאלו להראות לכם מה בעצם זה נקרא, איך בודקים בכלל את ההדס המשולש או לא.